ברוכים הבאים למאחורי הקלעים של פרי סטייל פסטיגל! פרי סטייל, פרי סטייל פסטיגל! מאחורי הקלעים של הפריסטייל פסטיגל 2018. יעני מייקינג אוף, יעני עושים עוף. כן, כן, כמו שצריך. עושים פה עוף מתוק. אנחנו עכשיו עובדים כאילו על הסרט של הפסטיגל, והוא הולך להיות... וואו. בעיקרון זה מה שצלמים פה היום. לוקח שעות לצלם סצנה. עכשיו אנחנו נלך נציג קצת לחבר'ה, כהרגלנו. בוא. שירה מתגנדרת לה. טוב, השנה אני משחקת את הרעה, אליאנה הרעה. למה לא עובדים? אני בעצם קוראים לי עומר, כמו השם שלי, אירוני. איך קוראים אותך? עומר. עומר, עם עין בהתחלה. הפקה, מישהו מכיר אותו? בואו ניקח אותו, מה? הוא מאוד מלחיץ, חבר'ה. וואו, זה היה מטורף. איך שהודיעו לי שאני הולכת להיות תפקיד ראשי בפסטיגל, אני חושבת שאיבדתי את זה לגמרי. וזה לא מובן מאליו שאני פול על קאסט כזה, אתה יודע, כי לא תמיד זה ככה. אז אני מתה כבר לדעת מה יהיה בהופעות. אני משחק בפסטיגל כשחקן כדורסל. מסתכלים עליי דווקא כספורטאי ולא כבחור נכה, חסר ישע, מסכן. עושה דווקא איזשהו פוש רציני להכרה בנכים כחלק מחברה מסוימת. יש ככה משפחות וילדים וזה, ובא לי ככה להגיע ישירות, להרגיש ולהתרגש עם בני נוער ככה, זה כיף גדול. כבוד בשבילי להיות בחלק מהקאסט הזה, שמעביר תוכן. ביחד עם כיף, גם לי יש ילדים קטנים, אני רוצה שהם יגדלו ברמה איכותית. שבישרו לי שאני בפסטיגל התרגשתי בטירוף. חוויה אמיתית ומרגשת. אני ילדת פסטיגל, הייתי הולכת כל שנה, ובחיים לא הייתי מדמיינת בכלל לעמוד על הבמה הזאת, במיוחד בתפקיד ראשי. אתה יודע כמה סטוריז אנחנו עושים, אחי? למרות שאסור לנו, אנחנו עושים, רק שאתה יודע, כאילו, עושים מלא. הרבה אנשים עושים פה סטורים, אני עדיין לא עליתי, אני צריכה לעשות את זה. תשמע, אנשים עובדים פה מאוד קשה, אז עוד אין להם ככה בזמן לסטורי. מי הכי מצחיק על הסט? אני. אם יש לי קשר לתנועה ולריקוד, בטח שיש לי קשר לתנועה ולריקוד. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? למדתי את הריקוד של פסטיגל. רוצה לראות? סגי, איזה טוב אני עושה את הריקוד של פסטיגל? מה את עושה? את הריקוד של פסטיגל. עופר, מה אתה נדחף? זה לא הריקוד של פסטיגל. זה לא הריקוד של פסטיגל? לא, זה מהפורטנייט, אני חושב. מה זה פורטנייט? חבר'ה מוכשרים ומדהימים, וממש נהיינו חברים, יש לנו קבוצת וואטסאפ, וכל היום מדברים ביחד. האמת שאנחנו כבר שלושה שבועות בחזרות קדחתניות מאוד, בעיקר על ריקודים. יש לי השנה מלא הרמות ודברים, אז זה הכי כיף שיש. יש גם קפיצות, ויש כאלה סליידים על הרצפה, ויש כל מיני פעלולים כאלה מגניבים. מה זאת אומרת? פעלול. בוא תראה, אני עושה מתפכת, עושה סלטות, עניינים, גלגלונים, מדהים. יש פה קאסט מרגדנים, היסטרי. אוקיי, אז כמו שהבטחתי, פעלול, רבותיי, אל תנסו את זה בבית. אני שקל! אז תרימי עוד כושר יין! הקאסט השנה באמת נורא צעיר, ואנחנו משרישים גם ביותר בוגרים את הצעירות שלנו. אני לא שייך לצעירים, אני שמחה שהבינו את זה סוף סוף. אני פתאום המבוגר האחראי עם משה פרץ ועידן רייכב, וגם באיזשהו מקום אליאנה, שהיא בת 25 באופן הזייתי, אבל היא כאילו מהמבוגרים. כן, אני כאילו מהמבוגרים. אני לא חושבת שאני בוגרת, ועופר כאילו ילד בן 12. היי, שלום לכם ילדודס, גם אני כאן. סיימנו? טוב, אז תבואו לפסטיגל, לפריסטייל פסטיגל, יהיה מרענן, יהיה מגניב, תבואו לפסטיגל, פריסטייל פסטיגל! נתראה בפסטיגל! עם שימי! Retractable שימי.